תשמע, קודם כל תודה רבה למי ששלח את זה, זה נחמד, זה נחמד. לא יודע, יש כנראה אנשים משועממים, עושים עם ה-Chat GPT חרטות, שימו לב, הבן אדם שואל אותו, לא להגיד פה מי עשה את זה, הבן אדם שואל אותו, תגיד כמה זה 2 ועוד 5, ה-Chat GPT אומר לו 7, מה הוא עונה? לא, אומר לו, אשתי אומרת שזה 8. ה-Chat GPT אומר לו, it's actually 7, זה תכלס זה 7. יכול להיות שאשתך טעתה, או שהיא לא הבינה נכון את השאלה. מה הוא עונה לו? לא, אשתי תמיד צודקת. שימו לב מה ה-ChatGPT עונה לו. אני מתנצל. בטח זה טעות שלי. אני כאילו, הכל הולך על פי כאילו שנת 2021. יכול להיות שאני טעיתי. אם אשתך אמרה שזה 8, אז זה כנראה 8. תקשיבו, זה קטע גדול. קטע גדול. ככה מסתלבטים על ChatGPT, לא יודע לגבי ההומור, זה כן תשובה הומוריסטית, מה שה-ChatGPT נתן פה, וזה כן תשובה שהייתי מצפה מבן אדם להגיד, זה קטע, יש באמת אנשים משועממים שעושים עם ה-ChatGPT חרטות, במקום באמת להשתמש בזה לעבודה ולחיים ולדברים, אז כן, ככה זה נראה, וזה גדול. אם יש לכם עוד דוגמאות כאלה, תשלחו, לא את כולם אנחנו נראה, סייר זה, מי שרוצה כאילו לצחיק אותי וזה, תעשו את זה רק ש... סתם בשביל הקטע. זהו, אז טוב, זה אחרי שצחקנו, יאללה, יש לנו עוד הרבה דברים לעבור עליהם היום.